אני יודע שאני לא מבין כלום, אני... Ja, aber auch von der Hand hast du ja...
כסף, 100 שקל יחידה, 2,150, מה שאתה רוצה? לא היה עוד אחד.
שלהם ברע, ארבע איך לא לחיל. J'ai pas besoin, c'est juste parce qu'il est, il est beau. רוצה לשאול משהו על הפניקה, גברתי. תרצי לשאול הבאות בעשרה שקלים לבנות מי שרוצה פה רק תראו אותם פעמונים ושלושים זה רקודם שלי למה? אלדין, כך, בוא, תודה. סלם, בוא. זה יפה. בוא ככה, נעשה לך בזול. 50 שקל, בוא. תודה, תודה. אבא, חכה לך. מה? כן, בסדר, הקונפיגורציה הרבה דרך כלל. Thank you.
עומדת בתור. יאללה, בוא מהר.